לקראת הארוחת נעם 2020 מכריזה ארטורי על מקלדת משולבת סיקוונסר חדשה, קיסטפ פרו. קיסטפ פרו היא סוג של שילוב של שני מוצרים מצליחים של ארטוריה. מקלדת השליטה קיסטפ והסיקוונסר ביטסטפ פרו. קיסטפ פרו מספקת יכולת שליטה מעולה כשהיא מכילה מקלדת שליטה בת 37 קלידים עם רגישות ולוסיטי ואפטר טאץ' בגודל קומפקטי, יחד עם סיקוונסר מתקדם ונוח שמאפשרים לכם לשפוך את הרעיונות המוזיקליים שלכם בצורה קלה ונוחה. תוכלו לעשות שימוש בקיסטפ פרו מול הרק המודולרי שלכם, סינתסייזרים ומכונות טופים, וכמובן גם מול תוכנת הדו שלכם. קיסטפ פרו מכילה 4 ערוצי סיקוונסר פוליפונים עצמאיים, סיקוונסר טופים מובנה בין 16 פארטים, שליטה אינטואיטיבית שתהפוך גם תפקידים מתקדמים למשהו שקל ליישם, וחיבוריות מדהימה. המקלדת סלש סיקוונסר מכילה גם מסך OLED, ארפג'יאטור מובנה, יכולת רנדומיזציה, מצב אקורדים קל והקלטה בזמן אמת ליצירה בכל רגע נתון. בזכות כל היכולות העצמאיות שלה והחיבוריות שלה, קיסטפ פרו יכולה להפוך לכלי שימושי ביותר אם אתם עובדים מול תוכנה, חומרה חיצונית או שניהם ביחד. קיסטפ פרו של ארטוריה, בקרוב בקילומבו. קילומבו, COIL.